שלום לך אחים יקרים, יהי רצון שהשם ירחם על עמו ישראל וייתן לנו ברכה, רווחה והצלחה בסעתה לשמה בכל מעשה ידינו, ישמע ועשה בשורות טובות, תכף ומיד ממש, אמן ואמן. פרשת שופטים ליום שלישי לא יהיה, עלייה שלישית, לא יהיה לכהנים הלוויים כל שבט לוי חלק ונחלה עם ישראל, שהשם ונחלתו יכולון, ונחלה לא יהיה לו בקרב אחיו, השם הוא נחלתו כאשר דיבר לו. מה הכוונה השם הוא נחלתו? בואו נראה. לא יהיה לכהנים כהן נחלה ולא יהיה, כפל הכתוב העניין לומר, שהגם שעברו ונתנו להם נחלה, אותם הנחלה לא תקום לזכותם, ובו נחלה לא יהיה. ככה פה יש אור החיים הקדוש. ממשיך ומפרש אור החיים הקדוש וכותב, וטעם סמיכות מצווה זו למצוות המלך, לומר שהמלך שווה לעם במצוות האמורים. נכון, בואו נפרש נראה. גם אם המלך הוא מלך, נכון, עדיין חייב הוא בכל המצוות. מה הוא? מפרש שם, בעניין לתת להם מתנותיהם ולא ירום לבבו מאחיו. לביתי סור מן המצווה שמצווה השם לכללות ישראל. מה נלמד מכאן? מה הכוונה לא ירום לבבו? בואו נראה. טעם סמיכות מצווה זו למצוות מלך לומר שהמלך שווה לעם מצוות האמורים, וזה השונה ממלך בישראל לשאר אומות העולם, וזאת שמלך בישראל חייב לשמור תורה ומצוות ואין הוא פטור מהמצוות. נכון, אז מה אם הוא מלך? הוא חייב לשמור תורה ומצוות. כולנו עבדים של השם, בסך הכל שליח למנהל את אותו שליחות של עם ישראל כלפי השם. וידע המלך ששווה הוא במצוות וחייב הוא לעשות כדברי התורה, ולא יהיה בו שום גאווה על אחיו, כמו שמובא באור החיים הקדוש, ולא ירום לבבו מאחיו. והמצוות ניתנות לכלל ישראל, וכוללים את המלך וחייב לקיימם, ושווה המלך לשאר העם, ותיסור מהמצווה של כל ישראל. פה למעשה נראה כמה ניתן להתחזק באיגרת הרמב"ן, רבי משה בן נחמן לזכותו יגן עלינו. שם מביא שמידת הגאווה מעכבת את האדם בכל תחומיו. כמה אדם צריך לברוח מהגאווה. אומר כאן הרמב"ן זכותו יגן עלינו באיגרת, וטוב לקרות אותה בדבר הזה, לקרוא, לתעדכן, דבר גדול הוא. שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, זה אדם שהולך בדרך אבותיו ולומד דברי חז"ל. מהו הדרך הנכונה? תדבק בתורה, תורה מעדנת את הבן אדם, כמו שהוא בא בפירושים של אור החיים הקדוש. תורה עושה לאדם ענווה. תתבונן במוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, ורק תתבונן באבות והאימהות הקדושים, ומשם תראה איזשהו שלט מפוארת של עם ישראל. ובא שם בהסבר, תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת לכל אדם בכל עת. אתה לא יכול לדעת מי אדם שנמצא ממך. אולי יש לו רגישות, הוא שונה ממך, כי מה שנראה לך כלפי חוץ, מי אמר לך שזה האמת, וצריך מאוד להיזהר בכבודו של כל אדם. עולם הפוך, ראיתי מי שנראה לך פה מכובד, אולי זה לא כך בשומע, מי שנראה לך פשוט, זה לא. אפילו בילדים קטנים צריך להיזהר בכבודם, כל בריאה. מה אומר? בין הזה תנצל מן הכעס. בשורש של הכעס זה גאווה. אדם שיש בו גאווה, הוא כועס. וברגע שהאדם חושב ומשנה ליבו, לא מגיע לי כלום. מי אמר שאדם זה בכלל חייב לי משהו? שמה אני כועס? מה אם זה ככה עשו לי? כך יוכל האדם להציל את עצמו מהכעס. וכל שכן יוכל האדם להציל את עצמו מהכעס, רק אם יבין שהכל בזכרה פרטית. שאם ידע הלכתי בני אדם, וכן אמרו באותו זכרה לברכה, כל הכועס מיני גיהנום שולטים בו. שנאמר, ועשר כעס מלבך ועבירה מבשריך, ואין רעה אלא גיהנם, שנאמר וגם רשע ליום רעה. כאשר תנצל מן הכעס תעלה על לבך מידת הענווה, שהיא מידת טובה מכל מידות טובות, עקב ענווה יראת השם. ובעבור הענווה תעלה על לבך מידת היראה, כי תיתן ללבך תמיד מאין באת ולאן אתה הולך. אתה רימה ותולע בחייו ובמותך, ולפני מי אתה תדין חשבון? למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כאשר תחשוב על כל אלה, תראה מבורך ותשמר מן החטא, ומידות האלה תהיה שמח בחלקך. המשיך ומסבאר שם באיגרת הרמב"ן, כמתגאה לבריות מורד מלכות שמיים. גם בעושר ידע מי מוריש ומעשיר זה השם, מי נותן זה השם, לכן יתנהג האדם במידת הענווה. פה ניקח איתנו כמה דברים לחיים. לדעת האדם תמיד להיות זהיר ולקרוא מן הספר, לקרוא בתורה. התורה נותנת ענווה, תורה מעדנת את הבן אדם, תורה נותנת לבן אדם אור גדול,
והתורה זה האור של עם ישראל. לכן חשוב שאדם יזכור, יש דבר שנקרא מחשבה, דיבור ומעשה. יקדש את עצמו במחשבה, יקדש את עצמו בדיבור, ויקדש את עצמו במעשה. וידע עוד משהו, כן תעשה כל ימי אבלך בכל דבר ודבר ולא תחטא בזה, יהיו דבריך ומעשיך ומרשות הישרים, תפילתך תהיה זכה ובראה. ויזכור, בפני מי אתה עומד, לפני מה עומד? למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. מה ניקח מאיתנו למעשה להיום בכל יום? יתבונן האדם על החיים, ויראה את אותם מקומות, אם ישנו יהודי שחלילה נפגע, ממש לפני חודש אלול, או כל דבר אחר, או צריך לבקש סליחה מאותו בן אדם, ירים טלפון כבר ולא יתבייש ויאמר לו, אחי, לא שמתי לב, אולי כעסתי שלא בצדק, או כך קרה, חל לי, או כל דבר אחר, ויכין האדם את עצמו לקראת חודש הרחמים והסליחות, ויזכור זכות גדולה לעם ישראל לפני חודש הרחמים והסליחות, וודאי ינצל ממידת הכעס, ויקבל על עצמו בלי נדר בעזרת השם, להתנצל מכל דבר שקשור בכעס, לא יכעס, ויזכור, יש בורא לעולם, אין מה לכעוס ליהודי, וצריך לדעת לקבל את הכל בשמחה, וישמח האדם את עצמו בשמחה גדולה, ויתפלל לקדוש ברוך הוא, שייתן לו את מידת הענווה ומידת היראה בהשם. ברוכים תהיו אחים יקרים, בשורות טובות, נתבשר, אמן ואמן.